בוא בוא אלה, בוא. הגעתם כאן לצוות מרפאה ביער עופר. אנחנו כאן מסיימים את המחנה עם 17,000 פצועים, הרוג אחד וחמישה אנשים. ואם יש משפט שיכול לסכם את המחנה הזה, זה שעוד יום חלום יכול להיגמר באסון. אכן, תמונות קשות. אין עליך דוקטור, אוהבים אותך. אין עליך דוקטור, צוות נוימן. יאללה, בסדר? יאללה, דוקטור. יאללה, עכשיו נתראה.